בואו תאכלו מלחמה. טם טם טם. יש לי שתיים. יש לי את הבטעם בקר ואת הבטעם עוף. הפעם אני אקח את הבטעם בקר. אוקיי, אני פותחת אותו זהירות. יש לי פה הוראות. אבל אני כבר יודעת איך לעשות מלחמה. תחת. Oh my god. אז הוצאתי את הדבר הזה שמפזרים את זה. אני פותחת את המזלג. עם המזלג אני אוכלת. יש כאלה שאוכלים מזלג רגיל או עם כף. אני אוכלת עם מזלג כזה. מזלגת את כל הבקר. אני אוהבת עוף, אבל בקר זה טעים. עכשיו אני הולכת לשים מים חמים. אני אחזור אליכם. מים חמים. פה. ככה. מים חמים. טוב, זה ייקח שנה. הנה. עד הקו, עד הפס צריך למלא. זהו. יו, זה נראה מזעזע. מזעזע זה נראה. אני לא בטוחה שזה בקר. זה נראה לא טוב. נשים את זה כאן. יש לי פאק רגע. יש לי כאן חור. אני הולכת למצוא פתרון. אוקיי, פשוט לקחתי כזה. Oh my god. עכשיו צריך לחכות 3 דקות. נחזור בעוד 3 דקות. מוכן. טוב, זה מוכן. אלה! צפנית. אוקיי, ככה זה נראה. אני הולכת את כל עטיפות. פח. את הדבר הכל כך טעים הזה אנחנו נשמור לפעם אחרת. וככה זה נראה. הצפוניים שלי, היפות שלי. אני מקווה בשקל. איזה שקל? זה חינם, אני הבנתי. ווואלה.